רוצה בשביל הכיף, לא בגלל שאתה רעב. בסדר, זה כבר משהו אחר. לא, אבל זה לא תמיד מתחיל מרעב, לפעמים זה מתחיל מדברים אחרים. תראו, לפני שאנחנו נכנסים לסיפור הפיצה, לאיך אתה מגיע למהות של הפיצה, אני רוצה להסביר עוד קצת את התהליך. בעיקרון, בוא נדבר על הסיפור של הבחורה, אוקיי? שם זה קצת יותר מורכב מהפיצה, כי בפיצה אין הרבה סוגים. יש פיצה, אין פיצה, איזה, מה אתה רוצה תוספות, וזה רואים פה הרבה וריאציות, אין לך, אין לך אינטראקציה, אין לך... עכשיו תראו, אני רגע רוצה לעשות, אם אתה תצליח לקחת את אני רוצה פיצה ולהמיר אותו ברמה החווייתית למשהו אחר ולהמיר אותו למשהו אחר, מהות, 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 אתה בסוף תגיע ל... אין הבדל בין שלהם, ואז האוטפוט של זה, מה שזה ייתן לך, שגם אתה יכול להגיע ברמה החווייתית לאין הבדל בין יש פיצה ואין פיצה. עכשיו, אם אתה רק מבין שעל הנייר אני רוצה פיצה, לאין הבדל בין יש להם, אני רוצה פיצה, רצון זה כלום, כלום, אין הבדל בין יש להם, אם אתה רק מבין את זה, אז בסופו של דבר אתה לא חווה את זה, בסופו של דבר אתה עדיין, המבחן הוא מבחן החוויה. האם אתה באמת חווה, אין הבדל בין יש פיצה ואין פיצה? אתה מחזיק ביד, אתה רוצה, הבין מכחול לי את זה, מרגיש באמת אותו חוויה. עכשיו, זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה לומר עוד מסר, אני כאילו מנסה לחבר לכם את הקשר של האין הבדל בין יש לאין הנושא הזה. הקשר אומר שאם אתה תחווה את המהות של אני רוצה פיצה למשהו פנימי יותר, אז אתה תלך למהות ולמהות ולמהות ולמהות, אז אתה אחר כך תחווה את המהות של אין הבדל בין יש לאין, וכשאתה תחווה את המהות של אין הבדל בין יש לאין, אז במילה הנגזרת של זה תהיה שגם אין הבדל בין יש פיצה לאין פיצה. זאת אומרת, את היש אין תלביש אותו על הרצון. כאילו, מה זה רצון? רצון זה אני רוצה שיש פיצה. אני רוצה שאין כאב. אני רוצה שיש פיצה, אני רוצה שאין כאב. שאין בעיות. עכשיו, אם אתה באמת מתמלל אותו למהות, עד שאתה מגיע לאין הבדל בין השם, אתה חווה את זה, אז כשאתה תחווה שאין הבדל בין יש להם, בעצם זה אומר שאתה חווה שאין שום הבדל בין יש כאב ואין כאב, אין הבדל בין יש פיצה ואין פיצה. אני כאילו מנסה להסביר איך זה מתחבר. תראו, כי מה שנחמד בסיפור הזה, שהסיפור הזה מתאפשר רק בגלל הלימודים הקודמים. האמת או לא האמת? שזה גם כאן סוג של התקדמות, מבחינה מדידה. כי עצם זה שאפשר לדבר על משהו, כי אם היית עולה חדש, כאילו, המושגים עוד לא ברורים, אבל כאן יש איזו תשתית ראייתית שהמושגים כבר ברורים, פחות או יותר. עכשיו אני רוצה, זה הבנו את הנקודה הזאת? מה אתה הבנת? על היש והאין. הבנו שכאילו... שלמה, אני רוצה פיצה, ואז אני יורד למהות. אז אם אני יורד עוד למהות, בתוך המהות, אני מגיע שכאילו אין הבדל בין יש להם. ואם אני יודע שאין הבדל בין יש להם... איזה מילה החלפת? את המילה יודע. חווה שאין הבדל בין יש להם, אז אני יכול כאילו לשחק עם מה שאני רוצה. אז האוטפוט של זה יהיה אוטפוט חווייתי, שאין באמת הבדל בין יש להם פיצה. הבנתי, נכון, תאמר בעצם, אם אני אגיע... אתה עכשיו בכלא, בחמאס, חטפו אותך, בשבי. יש לי הורים לידי, אין לי הורים לידי. יש עכברים בחדר, אין עכברים בחדר. יש לי אוכל בבוקר, אין לי אוכל בבוקר. זה חוויות שנגזרות מיש ואין. נכון, נכון. אם אתה באמת מסתכל למה אני רוצה את ההורים לידי, למה אני לא רוצה את העכברים בחדר, ואתה מתמלל את זה ברמה החוויתית למהות, אתה בסוף מגיע אין הבדל בין השניהם, ואז גם אין הבדלים, יש עכברים, אין עכברים, אין הבדלים פה, אין הבדל. גם אין הבדל אם אני רוצה שלא יהיו עכברים לי, אם אני לא רוצה שיהיו עכברים לי, אם לא אכפת לי. בפנימי יותר זה גם אין הבדל... לא, אבל אתה מנסה להגיד כאילו אם... לא, אני רק בא להגיד שבסוף זה לא אומר שלא אכפת לך שאין עכברים, זה אומר שמחילתך גם אין אצלך הבדל בחוויה, בין אם אתה אומר אני רוצה שיהיה או שלא יהיה, לבין אם אתה אומר לא אכפת לי מי יהיה או לא יהיה. וזה הטופ לבל של העניין. לא משנה מה אתה עושה, זה לא כאילו... כן, אבל לא. גם כשאתה אומר יש הבדל, אין אצלך הבדל בין להגיד יש הבדל ולהגיד אין הבדל. זה לא אומר שיש הבדל, זה לא אומר שאין הבדל. לא, אבל כאילו... עשית הבדלה בידיעה שאין הבדל.
משהו כזה. נניח, מה אתה אומר? אני הבנתי מה שאתה אמרת, שכאילו... שנייה רגע, שכל מה שדיברנו עכשיו זה חלקים פילוסופיים, תיאורטיים, אבל שיחברו בראש את המבנים כדי שתבין את הכיוון לאיפה צועדים. כי לי לא הייתה את הפריבילגיה הזאת. אני התעללתי בעצמי, כי לא הבנתי בכלל, אמרתי, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה, כי הבנתי שהתחושת הטוב והרע שלי תלויות בדבר המטופש הזה. אמרתי, אני רוצה להרגיש טוב. כדי להרגיש טוב, אני רוצה להבין למה אני מרגיש טוב מזה, ולמה אני מרגיש רע בלעדי זה. כאילו, אמרתי, אני חייב להבין למה זה עושה לי טוב. אני רוצה להבין את זה, כאילו, מה, אני תלוי בזה, לא מקובל על הדבר הזה, אני רוצה לפצל, מה יש לי עם הדבר הזה, למה אני לא מרגיש טוב בלי זה? לי לא היה בראש את כל הסכמות, תראה, בסוף ככה, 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 לא, אני רק, זה סוג של פריבילגיה. ואני חוזר במקום, אני הבנתי את הכל דרך הרצון להבין למה אני רוצה את זה. כאילו, לא עניינתי כלום, למה אני רוצה את זה, לא אכפת לשום דבר. או כלומר, מה אני רוצה בכלל, לא למה אני רוצה, מה אני רוצה. טוב, מה אתה צריך להגיד? לא, אפילו שהבנתי, שאתה אומר, אם תביא את הבסיס, אז כבר נכון צריך לזה על כל הליקות. גם נכון. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, אתה רוצה לשאול משהו? כן. כן? התהליך הזה של החוות הוא לא על ידי הבנה? הוא על ידי הבנה בלבד. עשיתי לך עכשיו היפוך על ידי הבנה בלבד אבל, כדי להבין, אבל אתה צריך להבין גם מה אתה לא מבין. תראה, זה לא תהליך של מדיטציה, שב ותנסה, אתה יכול לזה? תראה, זה לא תהליך של מדיטציה, של בוא תנסה לחבור, בוא תנסה להרגיש, זה לא העניין. תהליך, זה תהליך נטו, רגע, רגע, סלם, זה תהליך נטו של הבנה, נטו של הבנה, אבל פה אתה בעצם תנסה לי להבין מה אתה לא מבין, או למה אני עוד לא חווה את זה כי אני לא מבין את זה, מה אני לא מבין בזה. אוקיי? אתה מבין מה אני אמרתי? שנייה, אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? אני לא אחזור בי מה שאמרתי תמיד, שזה תהליך של הבנה. אני לא אחזור בי, זה תהליך 100% של הבנה. אם תבין, אתה לא צריך כלום. השאלה נשאלת היא, זה מה אני לא מבין. אני מבין, למה אני לא מרגיש? אז אני בעצם רוצה ליצור אצלך קונפליקט בין המבין למרגיש. יהיו הרבה אנשים שאמרו, אני מבין ש... אז בדקתי אותו. רק שאתם לא שואלים, הוא לא מרגיש את זה. תבין, זה בדיוק הסוג של מבחן. בוא נראה אם אתה גם מרגיש את מה שאתה מבין. אתה עושה שיותר חוצות, אני ואני ואני ואני. אז הוא אומר, בוא נבדוק. בוא נבדוק אם אתה גם מרגיש את זה, אם אתה גם מרגיש את זה, או שאתה רק מבין את זה. אני רק אתן לכם דוגמה בשביל הסיפור. אני רק אתן לכם דוגמה בשביל הסיפור, רק שתראו את הדוגמה. הרי, לפני שיש, הרי יש אנשים שכעסו עליי. למה כעסו עליי? כי אמרתי להם דברים שהם לא רצו לשמוע עליהם, אוקיי? עכשיו, לפני שאמרתי להם דברים שהם לא רצו לשמוע עליי, דברים שהם לא רצו שאני אגיד להם עליהם, לפני כן, בדיוק, לא לפני הרבה חודשים, ממש לאחרונה, היו דברים שאמרו לי שאני לא רציתי לשמוע עליי. באמת או לא באמת? הרי הייתה אותו סיטואציה. אבל איך אני הגבתי כשאני שמעתי דברים שלא רציתי לשמוע עליי? אחרת לגמרי. נכון שלא רציתי לשמוע עליי, אז מה? הייתי ממוקד מטרה. כאילו, זאת אומרת, אני בא להראות דוגמה הפער בין חוויה להבנה. כאילו, הרי בדיוק כמו שאותו איקס אומר, למה הוא אמר לי ככה? הרי בדיוק הדבר אני יכול להגיד, הרי גם אני מולי אמרו לי כמה לפני כן משהו אחר, ושיגעו אותי וזה וזה וזה. וזה לא שינה לי. זאת אומרת, נכון שלא היה לי נעים אולי באותו רגע, נניח, נניח, אבל המרכז, הסנטר, לא השתנה בעקבות אמרו לי, לא אמרו לי, כן אמרו לי. כאילו זה לא מעניין, כי אם אלה כתחילה, זה גם מסוגים אלה כתחילה, הייתי מחפש את החברתים. לא נעים, וזה וזה. לא, אבל זה חלק החברתי, אני מגלל שזה ביזנס אחר, אני רוצה בכלל משהו אחר, יגידו, לא יגידו, זה לא מעניין. עכשיו, אבל את אותו מבחן, זאת אומרת, מבחינתי, היה התאמה, הנה, הוא באמת עומד, נכון שם, הוא הזמן, הוא לא אמרו כלום. אבל לעומת את אנשים אחרים, עושים את הרוח בצלצולים, אז אתה אומר לו איזה מילה, הוא אומר, רגע, למה אמרת לי? והוא נגיד בורח, אבל למה בוכחת? למה ברחת? אבל אתה, אם היית ממוקד מטרה, מה אתה רוצה? זה לא פתחה, אז זה לא... ובשביל הפורמלי, אז יש באתר וידאו חדש שמדבר על הנושא הספציפי הזה, שמסביר למה ללמוד, זה נקרא למה ללמוד אצל אליעד כהן.
זה השם שלה. שמה המשמעות שלה? המשמעות שלו זה למה גם אם אני גורם לך להרגיש טוב וגם אם אני גורם לך להרגיש רע, צריך ללמוד במובן של מה הסנטר שלך, מה המרכז, שזה כבר לא משנה לך מה אמרו לך, מה חושבים עליך, מה זה גורם לך להרגיש, מה פה, מה שם, מה שם, מה פה, אוקיי? יכול להיות כמה שבאתי להגיד, זה בהקשר של התאמה בין חוויה להבנה. עכשיו עוד ריכוז, עכשיו תסתכלו. בואו נחזור לסיפור הבחורה. תסתכלו. בואו נחזור לסיפור הבחורה, תראו. כדי לחוות את הדבר, אמרנו, כדי לחוות את הכלום, את החופש, את השחרור, את מה שזה לא יהיה, לשם כך צריך בעצם לעשות המרה של ההבנה. צריך לעשות המרה של ההבנה עם החוויה. לא המרה, סליחה, המרה של הצורה עם המהות. זאת אומרת, אתה מבין שאתה רוצה לאכול את הפיצה, אתה אומר, אני לא רוצה את הפיצה, אני רוצה את התחושה של הפיצה, אבל שאתה גם חווה את זה. עכשיו, כמו לדוגמה, נגיד, לגבי, כמו שאמרתי לך, נגיד שגונבים לך את האייפון, ואתה רק אחרי הבן אדם, מה עכשיו לך בראש? אני רוצה את האייפון, או אני בכלל לא רוצה את האייפון, אני רוצה את התחושה הטובה שתהיה לי מכך שאני אקבל את האייפון. דבר שאמרתי עכשיו זה לא מדויק, זה לא אני רוצה את התחושה הטובה שתהיה לי מכך שאני אקבל את האייפון, זה התחושה הטובה שכרגע אני חושב שאני אקבל אם אני אקבל את האייפון. כי גם לא מדויק שקבל תחושה טובה. כרגע יש לך מחשבה שאומר לכם, אני אקבל את האייפון, אני אקבל את תחושה טובה. עכשיו בוא נחזור לסיפור הבחורה. בסיפור הבחורה יש עניין אחר. מה העניין בסיפור הבחורה? סיפור הבחורה הוא הרבה יותר מורכב. מה אני רוצה להגיד עכשיו? ואתה לא יודע מה אני רוצה להגיד. סתם, מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד כזה דבר. בסיפור הבחורה זה לא רק לעשות המרה לחוויה החיצונית מול החוויה הפנימית, של אני לא רוצה אותה, אני רוצה אותה להרגיש טוב, זה לא מספיק טוב. אתה גם צריך להבין למה הצורות האלה ספציפיות גורמות לי להרגיש טוב. כי אם אתה אומר באופן כללי, אני מבין שאני רוצה להרגיש טוב, לא חזק. אז זה כללי, לא, כי אז זה לא מתלבש לך בכל אחד מהפרטי פרטים, זה כמו באופן כללי זה, זה כמו נגיד בן אדם עשיר, שבאופן כללי הוא עשיר, אבל באופן פרטי אין לו כסף נזיל. סתם, בדוגמה, נגיד הוא מאוד עשיר, יש לו זה, אבל אין לו כזה, אין לו מזומנים, הכל שקוע באיזה... אז אתה צריך למכור את הבניינים בשביל לקנות אוכל. בסדר? מה שאני בא להגיד, שעוד פעם, תרכזו טוב טוב. אם אתה, אם בן אדם מגיע למצב שהוא רואה את הבחורה לצורך העניין, והוא מרגיש, אני לא רוצה אותה, אני רוצה אותה להרגיש טוב, זה עדיין לא מספיק טוב. כי זה צריך להיות מתומלל לפרטי פרטים של החוויה, לפרטי פרטים של הרצון. נגיד, אני רוצה את הבחורה בגובה כזה, ברוחב כזה, בצבע כזה, בצורה כזאת, בחוצה כזאת, בזווית כזאת, שהצווארון יהיה ככה, שהשיער יהיה ככה, שהיא תגיד ככה, שהיא תזה. לאיך כל פרט לפרט קשור באופן ישיר לזה שאתה רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, שאני רוצה להרגיש טוב, צריך להשתקף אליך דרך הפרטי פרטים של החוויה. איך, אבל נגמר, אני אוהב אותה עם שיער... רגע, אתה הבנת? הבנתי. לפני איך עושים את זה, כל הבנת? כן. זאת אומרת, זה לא רק אני רוצה אותה... לא, גם אני רוצה, אני רוצה להרגיש טוב. זה מרגיש לך. גם אני רוצה את הבחורה, כי גם אני להרגיש טוב. אוקיי, הבנתי. זה לא תופס, לא תופס. לא, בדיוק, בדיוק, בדיוק הסיפור. אני אומר שצריך לפרטי פרטים. אתה מבין מה אני מסביר? מה אתה מבין? אבל שאני הולך רואה את הבחורה, זה לא מספיק שאני רוצה להרגיש טוב וזה לא הבחורה. רק לא מספיק שאתה אומר, גם לא מספיק שאתה מרגיש את זה. אני אומר, אני צריך לדעת, כאילו, למה? בגלל שהיא בלונדינית, עם עיניים כחולות. כאילו, כל הפרטים, ממש, זה... אני רוצה להרגיש טוב. למה הגבה הזאת? לא, ששווה, לא, שכל פרט לפרט, אתה תראה איך הוא קשור להרגיש טוב שלך. בוא ניקח דוגמה. לא, תמתין. אני לפני הדוגמה, אני רוצה לדבר בכללי. כי אני לא רוצה שאני אתייס לדוגמה, אני רוצה להסביר בבחור. אוקיי, אני רוצה להגיד, זה שוב פעם, מה הסכת של הדבר? עכשיו, יש פה יותר מורכבות מזה. זה לא רק איך הצבע שיער שלה גורם לך להרגיש טוב. לא רק זה, אלא שכל יום הרי אתה רוצה גם צבע שיער אחר. בעיקרון. אני צריך להגיד, למה היום אני רוצה את הצבע הזה? למה אחר אני רוצה את הצבע הזה? כאילו, כי אם אתה אומר,
כי הצבע הזה עושה לי טוב. אז למה מחר רצית צבע אחר? כי מחר הצבע הזה עושה לי טוב. לא טוב. למה היום בתאריך זה וזה בשעה זה וזה בחורה בצבע שיער X עושה לך טוב, וביום זה וזה בחורה בצבע Y עושה לך טוב? צריך לראות את כל החיבורים. אין דבר כזה תקשיב, כי אני לא יודע, כי היום זה מה שעושה לי טוב. לא, אני לא רוצה אותה, אני רוצה שזה יקרום להרגיש טוב. אוקיי, אז למה דווקא זה? לא יודע. אין לא יודע. אתה צריך לראות במו עיניך למה כרגע, ברגע הזה ממש, אתה רוצה דווקא בחורה בגובה X, ואום אחר למה דווקא בחורה בגובה Y. ובלי זה, בלי זה זה לימודי פילוסופיה. עוד פעם, אני לא מזלזל בלימודי פילוסופיה. לימודי פילוסופיה הם מבורכים בפני עצמם. הם גם מאפשרים להבנה יותר טובה של החוויה. אבל אף פעם ביחד, לא, לא, אני מתכוון לומר שהמשך הדרך הוא כבר הופך להיות פילוסופיה. התכוונתי לומר, בלי להבין את הבסיס, בלי שאתה מחבר את הבחורה שמולך על צבע, רוחב, גובה, פרטי לבוש, סיפורים, אמא שלה, אבא שלה, בלי שאתה מחבר את כל הסיפור ל"אני רוצה להרגיש טוב", אז זה אומר שחלקים מהחוויה שלך לא מסונכרנים ל"אני רוצה להרגיש טוב". ולכן אין לך מילוט מהם, לכן אתה ממשיך למשועבד אליהם לצורך העניין. עכשיו, אם אתה תצליח את כל הפרטי פרטים לנטר אותם, ואני רוצה להרגיש טוב, ואתה אני רוצה להרגיש טוב, תוכל להשמיד, אז גם השמדת את התלות. סבבה, אין. אבל צריך לדעת פרטי פרטים. אין. מה? אני משתגע, אני אומר, אוקיי, אני אוהב את זה מקומר. למה אני אוהב את זה מקומר? אני לא יודע אם לצרוך או לבכות מהשאלה הזאת. אתה לא מבין למה? אוקיי, עכשיו אתה תמשיך אותה. מה אתה מבין? אתה עונה לי. חכה, אני לא יודע מה בשאלה. מה? אני מתבייש מהשאלה, זה שאלה הזאת. זה לא יכול להתפוצץ מה זה. מה אתה מבין? מה? זה מה שאמרתי עכשיו. צריך להבין למה צורה ספציפית בזמן מסוים, במקום מסוים, אני רוצה אותה. כן, איך היא קשורה להרגיש טוב הזה? כאילו, לא רק בכללי... מה ההשפעה שלו עליי? תראה, אם עכשיו אני מביא לך 100 בחורות, נגיד מתוכן אתה רוצה 2, סתם, נגיד שרגע 2, נגיד שלקחת 2, 2 שנראות שונה, זאת וזאת, למה אתה רוצה אותה? רוצה להרגיש טוב. למה אתה רוצה אותה? כי אתה רוצה להרגיש טוב. אוקיי, לכאורה, הנה שתיהן, אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אתה שאלת אותי איך, איך מחזקים את החוויה, נכון? הנה, זאת התשובה. אני הבנתי משהו. מה אתה הבנת? הרגשתי את זה, עכשיו עוד פעם, הרגשתי את זה בחוויה. הרגשתי, הסתכלתי בחורה, התחלתי לשאול שאלות לגבי זה, זה הוריד לי, זה שיתק לי את הרצון, ומה לי על הרצון? זה לא בכך נכון, אבל. אצלך, כרגע. אצלי כרגע. זה לא משהו, זה לא בכך נכון. יכול להיות שאני עוד יותר רוצה את זה עכשיו. בסדר, זה לא בכך. כי אתה לא הבנת למה אתה רוצה, לכן זה שיתק לך את הרצון. נכון. בסדר, אבל אם אתה מבין למה אתה רוצה, יכול להיות שזה מחזק לך את הרצון. נכון. הבנת? הבנתי. כי אתה בעצם הטלת ספק ברצון. שאמרת למה אני רוצה את הבחורה, אם לא הבנת למה, אתה כבר לא בטוח שאתה רוצה אותה. אבל אם אתה מבין למה אתה רוצה אותה, יכול להיות שאתה רוצה אותה עוד יותר. יכול להיות. בסדר? אוקיי, אוקיי. אבל רגע, תתרכז טוב טוב, עכשיו אני אגיד לך שתי בחורות. תן בחורה אחת, מה אתה רוצה? אני רוצה שתהיה שיער שחור מטולטל. בחורה השנייה? בלונדינית עיניים כחולות. יפה. לא, שיער שחור מטולטל, לא דיברנו על העיניים. בלונדינית שיער שחור מטולטל. לא, ומה השני? בלונדינית חלק. עכשיו תקשיב טוב טוב. עכשיו אני שם לך פה את זאת של השחור מטולטל ואת זאת של הבלונד החלק. אתה לוקח 2, נכון? כן. עכשיו, 1 ועוד 1, כאילו, 1 ועוד 1 מקיצור. עכשיו תראה. אם אני אשאל אותך, למה אתה רוצה את הבחורה שלה עכשיו? קודם כל אני אשאל לך, למה אתה רוצה אותם? אני רוצה להרגיש טוב. בסדר? בסדר, השאלה שלנו זה איך, איך חווים את זה, לא רק איך, זה, איך חווים את זה. עכשיו תרכז טוב טוב. עכשיו, מה מודדי ההבנה? אמת? בסדר, עכשיו, מה אני יכול להבין על זה שיגרום לי להחוות את אני רוצה להרגיש טוב? אז איך עושים? עכשיו, יש פה המון טכניקות. איך ליצור הבנה על ידי יצירת נפרדות, ועכשיו אנחנו הולכים ליצור פה נפרדות כדי ליצור הבנה. מה אתה עושה? אני מסביר.
אסביר עוד פעם, ברמת הטכניקה. מה שאתה אמור לעשות זה כזה דבר. אמר לי, טכניקה הדליגה אותי. כמה טכניקות יש? לא, טכניקה אחת. איך מעמיקים הבנה? על ידי צירת נפרדות. אם אתה לוקח דבר, דוגמה, אתה לוקח שתי כוס, אתה לוקח כוס, אתה רוצה להבין עליה דברים חדשים, אתה צריך ליצור נפרדות בין עליה לדברים אחרים. אתה אומר, אוקיי, מה אני יכול לדעת על הכוס? יש פה כוס, מה אני יכול לדעת? דוגמה, קח את העת. מה אני יודע עליו? אוקיי, איקס. אם אני רוצה לדעת עליו דברים נוספים, מה אני צריך לעשות? ליצור נפרדות בין עליה למשהו נוסף. מה זה אומר? לקחת אותו, לקחת פריט אחר כיסא, ליצור ביניהם הפרדה, ולהגיד, אוקיי, מה זה שונה מזה? עכשיו בעצם יש לי יותר אינפורמציה על העת. במה זה שונה מזה? שזה ככה זה ככה, אוקיי. למה זה ככה זה ככה? עכשיו אני מתחיל לאסוף אינפורמציה נוספת על העת בגלל שהפרדתי אותו משהו אחר. יצרתי קונטרסט שיש יותר מה להבין כי אני מתוך הבנת נפרדות מולו. עכשיו בוא נדבר לגבי סיפור הבחורה. אני מנסה להסביר אותם. אם בן אדם אומר, למה אני רוצה את הבחורות? כי אני רוצה להגיש טוב. לא מספק. למה אני רוצה את האם השחור? רוצה להגיש טוב. למה רוצה את האם הלונד? לא מספיק. עכשיו אתה צריך להגיד, למה כרגע אני רוצה את האם השחור מטולטל? אם אתה אומר, כי אני רוצה להרגיש טוב, אני אגיד לך, אוקיי, ואם אני אביא לך אחת קרח אחת, אתה רוצה? לא רוצה, נכון? ריכוז. כן. אני אגיד לך, שנייה, לא, לא, אני רוצה להסביר את המהלך. כן, אוקיי. אתה אומר, שאתה רוצה בחורה עם שיער שחור מטולטל. ואם אני אביא לך, איזה בחורה אתה נגיד לא רוצה? שיער שחור. לא, לא. היא מכוערת, תגיד לי דוגמה. קרחת. נגיד שאני אומר לך, אתה רוצה בחורה עם קרחת? לא. עכשיו אתה טסט אותו. אתה רוצה לבחורה בשיער שחור מטולטל? כן. למה? כי אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אתה רוצה את הבחורה עם הקרחת? לא. עכשיו, לכאורה. מה אכפת לך? לא. בשיער השחור המטולטל יש משהו ספציפי פה שגורם להרגיש טוב. כי אם זה לא, כי אם השיער השחור לא אכפת לך, אז רק פרצה מדי עם קרחת. אתה אומר, לא, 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 לא. אני רוצה את זאת עם השיער השחור המטולטל, באמת? יפה. זאת אומרת, הבנו שאתה מרגיש יותר טוב משיער שחור מטולטל. ואז במילה שאלה נשאלתי, אז למה אתה רוצה מישהי עם לון חלק? כי אם היית אומר, ובכלל לא משנה לי אם זה בלון חלק או שיער שחור מטולטל, אוקיי, זה באמת לא משנה לך? אתה מוכן גם את האם הקרחת? לא. אתה לא רוצה קרחת, אתה רוצה שיער שחור מטולטל. זאת אומרת שעצם השיער השחור...